ערב טוב וגמר חתימה טובה. אני רוצה לדבר, כמו שכתוב פה, על אחיזת עיניים. לא טוב? מה לא טוב? זה לא יושב לך טוב. לא יושב לי טוב. זה לא אמור לשבת ככה, סליחה. אז הפוך. זה אמור לשבת ככה. אופה, סליחה רגע, זה אני לא יודע מה זה. זה משהו אחר. כמה מערכות, מה ככה? אמור לשבת ככה. תענוג. אפשר טוב ככה? מצוי. אני רוצה לדבר על אחיזת עיניים בתורת ההסתברות, כל מיני דברים, אקראיים שלגביהם גם אנשים טועים. אני אגיד כל מיני דוגמאות, לא יודע מה שאני אספיק, כדי להמחיש עד כמה האקראיות, ההסתברות, יכולה לשנות. יותר טוב? בסדר? אז תחזיר את זה, אתה יודע יכול. זה מוכנה? כן. טוב שיש כיסים. ככה טוב? מצוין. למה זה לא עובד עכשיו? עכשיו זה לא עובד? הנה. כן, אז הנה הנושאים שאני רוצה לדבר עליהם. אני כנראה לא אספיק לדבר על כל הנושאים. נלך לפי הסדר, נתחיל עם הנושא הראשון, ונגיע איפה שנגיע ב-6:40. אז אני התבקשתי להפסיק ב-6:40. כל מיני דברים שבהם יש דברים קצת מוזרים, קצת שנוגדים את התפיסה הראשונית. הדוגמה הראשונה זה הדוגמה של המשקיע בבורסה. בוא נניח כזה דבר, יום ראשון בבוקר או יום שני בבוקר אתם מקבלים הודעת SMS, או הודעת אימייל, לא חשוב, או הודעת וואטסאפ, היום כל דבר אפשרי. בוקר טוב אדוני, בוקר טוב גברתי, תדע לך שהיום מניה מסוימת אמורה לעלות. כדאי לך להשקיע באותה מניה, כי המניה הזאת ששווה קצת כסף, היום היא תעלה ממש, היא שווה הרבה הרבה כסף. אז מה אתם עושים כשאתם מקבלים הודעה כזאת? תגובה טבעית, לוחצים על דילית, מוחקים, זה שטויות, כל הזמן מקבלים כל מיני שטויות, לוחצים על דילית. אבל בכל זאת אנחנו סקרנים, אנחנו בני אדם, אז בכל זאת פותחים את העיתון ומסתכלים מה קורה עם אותה מניה שאמרו לי שפתאום היא תעלה. אז אני פותח את העיתון ורואים טרח, במקרה המניה הזאת היא באמת עלתה. טוב, זה במקרה, בסדר גמור, זורק את העיתון, שוכח מהעסק הזה. שבוע הבא, עוד פעם אני מקבל הודעה, וואטסאפ, אס-אמס, מה שאתם רוצים, מאותו בן אדם, מאותה חברה, שנראית חברה מאוד מאוד רצינית. שלום, בוקר טוב אדוני, תדע לך שהיום המניה הזאת, אם זה מניה אחרת, היא תעלה. אז מתחילים קצת להתעצבן, ושוב לוחצים על כפתור של דילית, אבל שוב, מתוך סקרנות, אז הם מסתכלים בעיתון, וטרח במקרה גם כן נכון, בדיוק אותה מניה מתוך כל המניות האחרות, אותה מניה באמת עלתה, ממש מקרי. והתהליך הזה עוד פעם בשבוע השלישי, אותו דבר, גם כן אני מקבל, הכל נופל פה, במניה, בשבוע השלישי אותו דבר, אני מקבל שוב הודעה, בוקר טוב אדוני, הודעה מאוד רצינית, תדע לך שהפעם המניה הזאת היא תעלה. ושוב אותו דבר, אני עושה דילית, כבר עייף מהדילית, ושוב מסתכל בעיתון, ושוב אני רואה במקרה שזה יצא נכון. והדבר הזה קרה במשך 7 שבועות, כל פעם
אני עושה דילית, אני מתחיל להיות עצבני כבר, כי שבע פעמים ברציפות יצא נכון מאיזה חברה מוזרה, וזה מה שקרה. עד שבסופו של דבר, בשבוע השמיני, ההודעה שאני מקבל היא טיפה שונה. היא אומרת, שלום אדוני, אתה רואה שאנחנו אנשים רציניים, הוכחנו את עצמנו כאנשים שמכירים טוב מאוד את הבורסה, אנחנו יודעים בדיוק איזה מניה תעלה ואיזה מניה תרד, אז הפעם אנחנו גם נגלה לך, אבל הפעם עולה כסף. תשלח לנו 100 שקל ואנחנו נגלה לך. אז רוב האנשים אומרים, טוב, נראה רציני, עובדה ששבעה שבועות רצופים אנחנו קיבלנו, אני קיבלתי הודעה אומרת משהו נכון, אז בשבוע השמיני אני שולח את המאה שקל, יש לי הוראת תשלום, אני שולח את המאה שקל, ואז אני מקבל הודעה, הנה המניה הזאת תעלה, ואני מרוצה, אני משקיע את כל הוני, את כל המיליונים שיש לי מתחת הבלטות, את כל הכסף אני משקיע שמה, וטרח, המניה הזאת היא כלום, אולי אפילו ירדה. אז מה קרה פה? מה קרה פה? אנשים היו מאוד חכמים, מה קרה? ההסבר הוא פשוט מאוד, כן? כפי שאמרתי, לכאורה היה כדאי להשקיע, אבל מה קרה? מה שקרה הוא שאותה חברה, אותו בן אדם שעשה את זה, הוא לא טיפש. הוא רוצה לעשות כסף. הוא שלח הודעה בפעם הראשונה, הודעה כמו שאני קיבלתי, הוא שלח ל-128 אנשים. ל-128 אנשים הוא שלח הודעה. לחצי מהאנשים הוא שלח את ההודעה שהמניה תעלה, לחצי מהאנשים הוא שלח את ההודעה שהמניה תרד, למשל. ועכשיו או המניה עלתה או המניה ירדה. עכשיו לחצי שזה לא היה נכון, הוא כבר זרק לפח, הוא לא התייחס אליהם. לחצי שזה היה נכון, שזה בעצם 64, 2 בחזקת 6, אז הוא שוב שלח הודעה, חצי חצי. מה זה חצי של 64? 32. 32 הוא אמר ככה, ו-32 הוא אמר ההפך. וכך הלאה, 32 אנחנו יורדים ל-16, 16, 8, 8, 4, 4, 2, ואחר כך 2, 1, ואני הייתי הטיפש, כן? כלומר, תמיד יש אחד מתוך ה-128 אנשים, יש אחד שיצא כל פעם נכון, ואותו אחד הולך לשלם את המאה שקל, וכמובן שזה סתם היה רמאות, ואותו בן אדם שארגן את זה, הוא הרוויח 100 שקל, ואחר כך הוא עושה את זה עם אנשים אחרים, או במקביל הוא עושה את זה עם הרבה אנשים אחרים, וזה אפשרות להרוויח כסף בצורה פשוטה, פשוט על חשבון אנשים שחושבים שיש משהו אמיתי מאחורי הדבר הזה. זה דוגמה ראשונה. אני רוצה לעבור לדוגמה שנייה, די דומה לדוגמה הראשונה, שזה חלוקת רווח. למשל, משחק כדורגל, או כדורסל, לא חשוב, לוטו, טוטו, מה שאתם רוצים. אז יש בעצם שלוש אפשרויות לגבי כל המשחקים, לגבי כל משחק, יכול להיות תיקו, יכול להיות שא' מנצח, יכול להיות שב', יש שלוש אפשרויות, וגם פה אפשר להמיר הרבה כסף. בחברה, וכותבים לי, שולחים לי הודעה, אנחנו נגיד לך מה תהיה התוצאה של המשחק. וואי, זה שווה הרבה כסף. אנחנו נגיד לך את התוצאה. מצוין, אבל מה, זה עולה כסף. תשלם 100 שקל, אנחנו נגיד לך. אז סתם ככה, מה פתאום שנשלם 100 שקל? אף אחד מאיתנו לא ישלם את ה-100 שקל כדי לדעת את תוצאת המשחק. אבל מה אומר לי החברה? אתה יודע מה? אם אני טועה, אני מחזיר לך את הכסף. אז לכן כבר כדאי. יש שלוש אפשרויות, אפילו יותר, נגיד, יש הרבה משחקים. אם אני טועה במשהו, אני מחזיר לך את כל הכסף. אז לכאורה שווה. שווה להשקיע קצת כסף. מקסימום, אני מקבל את הכסף חזרה. ואם אני ניצחתי, אז ניצחתי הרבה הרבה כסף. אז לכאורה זה כדאי. כמובן שגם פה הדבר הזה הוא לא כדאי. מפני שהבן אדם שעושה את זה, מארגן המשחק, הוא סתם, הוא לא יודע יותר טוב ממני על כדורגל. הוא סתם עושה את זה. אז להרבה אנשים הוא מחזיר את הכסף,
להרבה אנשים, אבל להרבה אנשים הוא לא מחזיר את הכסף, כי יצא במקרה נכון, וככה בן אדם מרוויח. ואני בעצם הפסדתי את ה-100 שקל שנכנס לי. אז זה גם כן דוגמה פשוטה מאוד של משחק. עכשיו נראה משהו טיפה יותר מעניין, וזה נקרא מרטינגל ניצחון במשחק הוגן. בוא נניח שיש משחק הכי פשוט שיכול להיות, משחק ככסף, כן, אמנם אסור לעשות את זה, אבל כדי להבין את העניין, בוא נניח שיש משחק, המשחק זה יכול להיות להרוויח או להפסיד בהסתברות חצי-חצי, 50%, 50%, למשל יכול להיות המשחק שזורקים מטבע, זורקים מטבע, קודם כל אני משקיע כסף, אני שם כסף על השולחן וזורקים מטבע, אם המטבע נופל בצד שהחלטנו, הרי במטבע יש שני צדדים, אתם יודעים, יש פנים וגב, ככה אומרים בעברית, פני המטבע וגב המטבע, כן? זה מה שיש, כן? עכשיו אני זורק מטבע הוגן, מטבע רגיל, אם המטבע נופל על פנים, אז אני נגיד מנצח, אז אני מקבל את מה שהכנסתי, ועוד פעם אותו דבר, כן? כלומר, אני מקבל כפול מההשקעה, ואם אני מפסיד, אז אני הפסדתי את מה ששמתי על השולחן. נניח אני משקיע שקל בהתחלה, כן? אז יש לי סיכוי להרוויח שקל, כלומר, אני מקבל 2 שקלים, כלומר, זה רווח של שקל, או להפסיד את השקל, זה כל האפשרויות. אז לכאורה זה חצי-חצי, נכון? חצי-חצי. עכשיו השאלה היא, האם יש מה שנקרא תכסיס ניצחון? האם יש פטנט, לפעמים קוראים לזה מרטינגל, האם יש פטנט כדי להיות בטוח שאני ארוויח? אז יש שיטה כזאת, היא די מוכרת לאנשים שרגילים ללכת לבתי הימורים, קזינו, והשיטה היא להכפיל את ההימור. כל פעם נגיד, אני שם שקל, שמתי שקל על השולחן. שתי אפשרויות, או שהרווחתי, אז עכשיו כמה כסף יש לי בכיס? 2 שקלים, כלומר הרווחתי שקל, נכון? אז במקרה כזה, אני הרווחתי שקל, מרוצה, מבסוץ, ברצון, עוזב, ניצחתי. או שאני הפסדתי את השקל, כן, עכשיו הפסדתי שקל, תזכרו, אני במינוס שקל, אז מה אני עושה עכשיו? עכשיו אני משקיע פי 2, אני שם על השולחן 2 שקלים. סך הכל כמה השקעתי? 3 שקלים. שתי אפשרויות עכשיו, או שאני מנצח, או שאני מפסיד. אם אני מנצח, כמה אני מקבל, כמה כסף אני מקבל? 4 שקלים, השקעתי 3, בסופו של דבר רווח של שקל. אמנם זה לא הרבה, אבל יופי, הרווחתי, אני יוצא החוצה. יופי. אם הפסדתי גם כן את ה2 שקלים שהכנסתי, אז מה אני עושה עכשיו? אני מאמר פי 2. זאת אומרת, אני מאמר עכשיו 4 שקלים. כלומר, סך הכל ההימורים שלי זה יהיה 7 שקלים. 1 ועוד 2 ועוד 4 שקלים. אם אני מרוויח, אז הרווחתי 8 שקלים. מינוס ההפסדים, מינוס 7 שקלים, רווח נקי של שקל, מרוצה, הרווחתי, אני עוזב את המקום. דרך אגב, זה קשה מאוד לעזוב את המקום, מקצת הכרה של ההיכרות בעניין של בתי הימורים, אנשים שמרוויחים כסף, הם לא מסוגלים לצאת, הם משקיעים עוד פעם, עד שבסופו של דבר הם יוצאים בלי כלום, וחברות בתי הימורים, זה לא גמח, הם לא עושים, אין הלוואות שם, הם יודעים שהלוואות לא יהיו מסוגלים להחזיר, ולכן יוצאים החוצה גמרנו. אז בכל אופן, אז כל פעם אני מכפיל את הכסף שאני משקיע, שקל, 2 שקלים, 4 שקלים, 6 שקלים, 8 שקלים, עד הניצחון הראשון, וברגע שיש לי ניצחון ראשון אני יוצא החוצה. אז היות וכמו שכתבתי פה למשל, 1 ועוד 2 שווה 3, זה מה שהסברתי, 1 ועוד 2 ועוד 4 שווה 7, כל פעם 7 זה 8 פחות 1, 1 ועוד 2 ועוד 4 ועוד 8 שווה 15, שימו לב ש-15 זה 16 פחות 1, כלומר, אם זה במשחק הרביעי שאני מרוויח, שוב, הרווח הוא של כמה? של שקל, נכון? תמיד רווח של שקל. אז בסופו של דבר, ואם זה לא במשחק הרביעי, זה במשחק החמישי,
אז אמנם אני השקעתי 31 שקלים, כמו שכתוב פה, אבל בסופו של דבר אני מרוויח 32 שקלים, ולכן רווח של שקל. ולכן לכאורה יש פה רווח, כלומר, אמנם זה משחק לכאורה שהוא משחק הוגן, אבל בכל זאת יש רווח. שאלה קצרה? לא, אני יכול להגיד את ההמשך, וזה לא נכון, בגלל שיש כמות סופית של כסף. נכון. זאת אומרת, בסדר גמור. יפה מאוד, כל הכבוד לך, אז אני אגיד את זה לכולם. בכל אופן, לכאורה יש פה תכסיס, זה נקרא תכסיס מנצח. ועל ידי השיטה הזאת אפשר לנצח את בית ההימורים. בהנחה שהמשחקים בבתי הימורים הם משחקים מוגנים, וזה אנחנו לא יודעים שהם לא משחקים מוגנים, הם לטובתם. אבל גם אם המשחק היה משחק הוגן, לכאורה היה אפשר פה בשיטה הזאת, ויש לו שיטות אחרות, אבל בשיטה הזאת היה אפשר לנצח את, את בית ההימורים. אמנם זה רק רווח של שקל אחד, זה לא הרבה, אבל בכל זאת זה רווח, זה רווח בטוח. בטוח שבסופו של דבר, אם אני ממשיך לשחק, בסופו של דבר אני הולך להפסיד. הדבר הזה נוגד משפט שנקרא משפט התרוששות המאמר. זה משפט מתמטי שהוכח על ידי מתמטיקאי דוב, והוא הוכיח את המשפט שלא קיים תכסיס מנצח חסום או סופי. זאת אומרת שזה לא יכול להיות. לא קיים תכסיס מנצח חסום. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם אני מחליט שאני מגביל את השיטה הזאת, את התכסיס הזה, למשל, יש לי בכיס רק 1,000 שקל, לא יותר. ואנחנו אמרנו שאין הלוואות. אם אין הלוואות ואם יש לי בכיס רק 1,000 שקל, אני יכול לשחק 10 פעמים, אפילו לא רק 9 פעמים, כי 2 בחזקת 10 זה כבר יותר קצת יותר מ-1,000, וגמרנו. ובסופו של דבר אני יוצא, אני עלול, עשוי, לצאת מבית ההימורים עם פחות 1,000 שקל בכיס ולא רווח. ולכן ברגע שיש, יש מה שנקרא משהו שעוצר אותי, בדרך כלל זה הכסף, כי אני פחות עשיר מאשר בית ההימורים, גם יכול להיות הזמן. אני יכול להגיד, אני משחק, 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 אמנם בית ההימורים הוא פתוח לפעמים יומם ולילה, אבל בסופו של דבר אני גם צריך לאכול קצת, כן? נכון, זה מחר בערב זה יום כיפור, אבל בכל זאת, בסופו של דבר צריך לאכול, צריך בכל זאת לעשות כל מיני דברים, לכן אי אפשר כל הזמן להישאר, חייבים לצאת. לכן התכסיס הזה, אמנם הוא כן תכסיס מנצח, אבל התכסיס הזה הוא לא חסום, הוא לא סופי. היות והוא לא סופי, זה לא בטוח שאני אנצח. ולכן זה לא נוגד את משפט דוב, שזה אחד המשפטים היסודיים של תורת ההסתברות, שאין תכסיס סופי שהוא בעצם, שהוא מנצח. ולכן אם אני מחפש תכסיס סופי, אם יש רק 1,000 שקל בכיס, ואני יודע שאני יכול להישאר בבית ההימורים רק 3 שעות ולא יותר, זה לא יעזור. כל התכסיסים שיספרו לכם זה שטויות ומיץ עגבניות, אין תכסיס מנצח. לא יכול להיות, זה בעצם משפט אמריקאי דוב. אני עובר לדוגמה הבאה. גילוי סודות של אנשים על ידי משאל של סוקר. הרבה פעמים אני רוצה לדעת את הסודות שלכם. אבל מה, אתם לא תספרו. נגיד אני סוקר, מטעם הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אני רוצה לדעת כל מיני דברים. אני רוצה לדעת אם אתם עוברים עבירה, אם אתם מרמים את מס הכנסה, או... יש הרבה עבירות שאפשר לחשוב עליהן. אני רוצה לדעת את זה, אני רוצה לדעת כמה אחוז מהאוכלוסייה עובר עבירה מסוימת. עכשיו, אם אני שואל אתכם, אתם תגידו, חז ושלום, אני צדיק בן צדיק, אני לעולם לא עושה עבירות, כן? יום כיפור זה לא בשבילי אפילו, כן? אני לא עושה עבירות, אז אני יוצא שכל 100% האוכלוסייה, כולם צדיקים, כולם יפה מאוד, כן? אבל אם בכל זאת אני רוצה לדעת מה האחוז של האנשים שעושים עבירה, איך אני יכול לגלות את הדבר הזה? אז מתברר שעם האקראיות אפשר לגלות את זה. אפשר בצורה די פשוטה לגלות את זה, בעזרת בעצם משפט שנקרא חוק המספרים הגדולים, ועושים את זה בצורה הבאה. כן, למשל אני עושה את זה בזריקת מדבר. כן? אני אומר, אני מגיע לבית, אני הסוקר, כן? אני מגיע לבית שלכם, שלום אדוני, שלום גבירתי,
אני רוצה לדעת אם אתה עובר עבירה מסוימת, כמובן לא, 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 בסדר, אוקיי. הנה מטבע, קח מטבע, קח אתה מטבע, ואתה תזרוק את המטבע, אני לא מסתכל על התוצאה של המטבע. אם המטבע נופל על פנים, על פניו, אז מה שלא יהיה, תגיד לי, אני עברתי את העבירה הזאת, אני עובר את העבירה הזאת, אני רשע. גם אם זה לא נכון, ברגע שהמטבע נופל על פנים, ככה תגיד לי. אני לא מסתכל על איך המטבע נופל. אם המטבע נופל על הגב, תגיד לי את האמת. אתה עובר או לא עובר? על ידי השיטה הזאת, הבן אדם, הוא יגיד את האמת. כי אני לא יכול לאחר כך לתבוע אותו. כי אם אני תובע אותו, יכול להגיד לי, אני אמרתי שאני עברתי עבירה, כי המטבע נפל על פנים. ולכן על ידי השיטה הזאת, אז הוא יגיד את האמת, ואיך אני אז יכול לגלות את התוצאה הסופית. אז הנה, הבאתי דוגמה. מתוך מדגם של 100 אנשים, אני נכנס ב-100 בתים, ו-70 עונים שעברו עבירה. אבל שוב, אותם ה-70, לא בטוח שבאמת עברו עבירה, הם עונים את זה מפני שהם זרקו את המטבע, מטבע הוגן, והמטבע אולי נפל על פנים, אולי גם, אני לא יודע. אבל מתוך משפט חוק המספרים הגדולים, אני יכול לדעת שאם המטבע בערך, הוא נופל 50 פעמים על צד הגב, ו-50 פעמים על פניו. בערך, אם זה 100, זה אפילו די מדויק, עם טעות דגימה מאוד קטנה. ולכן, אם למשל 70 ענו שעברו עבירה, אני יכול להסיק מכאן ש-20 מתוך 50, כלומר 40%, הם עוברים את העבירה הזאת, בדוגמה הזאת. כלומר שזו דוגמה, לפי האמת, אף אחד לא עובר עבירה, אבל בדוגמה הזאת, למה 20 מתוך 50? כי אני אומר ככה, היה 100 ניסויים, 100 ניסיונות. מתוך זה, 50 נפלו על פנים, ולכן 50 אנשים ענו אוטומטית, אני עובר עבירה. לכן ל-50 האלה אני לא מתחשב בהם. הרי ענו לי 70 אנשים, אז זה כאילו שרק 20, כי 50 אוטומטית אמרו לי אני עובר עבירה, גם אם זה לא נכון. אז אני מסתכל רק על ה-20, ומתוך כמה? לא מתוך 100, זה כבר, כי 50 זרקתי כבר, מתוך 50. אז זה 20 מתוך 50, או במילים אחרות 40%, וככה אני מקבל תוצאה שהיא די מדויקת, התוצאה הזאת, וככה אפשר לקבל תוצאות על משל של דברים שבדרך כלל הם חסויים. כן, מה? כן, כן, לא יודע, אבל בכל אופן השיטה הזאת אפשר לשכלל אותה בהרבה הרבה דברים, ואני לא אשגע אתכם איך כל אחד יכול לשכלל אותה אם במקום לזרוק מטבע משהו יותר מורכב, יותר מסובך. דרך אגב, אפשר גם כן להשתמש בזה כדי לתת תחזית בשביל בחירות. אם בן אדם מתלבט בין כמה אנשים, נגיד בין 6 אנשים, אני זורק קובייה, זורקים קובייה ולפי זה אנחנו מחליטים וכך הלאה, יש כל מיני שיטות. כן, אז פה זה מביא אותנו בעצם לחוק מתמטי מאוד מעניין, שיראה קצת נוגד את ההיגיון הפשוט. אם אני זורק מטבע פעם אחת, אז כמובן שיש אותם הסיכויים לקבל פנים או לקבל גב. אבל אם אני זורק מטבע, אותו מטבע, 1,000 פעמים, או אם אני זורק פעם אחת 1,000 מטבעות, זה אותו דבר, אז אני יכול להיות בטוח, ואני מוכן להתערב, אפילו להשקיע כסף, שפחות או יותר כל צד יתקבל בערך 500 פעמים. כתבתי בין 450 ל-550, אבל אפשר אפילו יותר מזה. זה לכאורה נוגד את ההיגיון הפשוט, מפני שכל מטבע יש לו כאילו בחירה חופשית, כן? אם הייתי ספינוזה, ככה אומר שכל אבן שנופלת, היא חושבת שהיא נופלת מהבחירה החופשית שלה. כלומר, כל מטבע יכול להיות ככה וככה. ברגע שיש הרבה דברים ביחד, אז יש מה שנקרא חוק המספרים הגדולים. זה חוק מתמטי שאפשר להוכיח אותו ממש, ממש ברחל ביתך הקטנה, ושהוא קצת נוגד את ההיגיון הפשוט. זה קצת כמו שאומרים שבן אדם אחד יש לו בחירה חופשית, כן? כל אחד מאיתנו יש לו בחירה חופשית לבחור
א' או בב', בטוב או בפחות טוב וכך הלאה. אבל ברגע שיש אוכלוסייה גדולה, אז יש כבר תחזית הרבה יותר מדויקת ויש פחות בחירה חופשית. אני לא אתן את ה... אין לי זמן להסביר את, את המשפט הזה, אבל רק ככה בכמה מילים. אם למשל יש לי X1, X2, אלה משתנים מקרים, כלומר, דברים שיכולים לקבל ערכים שונים והם בלתי תלויים אחד עם השני, כאילו שאני זורק מטבע, כל זריקה היא בלתי תלויה מהזריקות האחרות, ואם אני מסמן את SN להיות הסכום של כל התוצאות, אז המשפט אומר, חוק המספרים הגדולים אומר שהיחס בין הסכום לבין מספר הפעמים שאני זורק, היחס הזה מתקרב ל-A כאשר A זה הממוצע הנתון. למשל, אם X1 או כל ה-X'ים, X1 שווה ל-1 אם זה נופל על פנים ושווה 0 אם זה נופל על גב, אז מספר הפעמים, ה-SN זה הסכום, כלומר מספר הפעמים שזה נופל על פנים, לחלק ל-1,000 נאמר, למספר הפעמים שאני זרקתי, הדבר הזה מתקרב לממוצע שזה חצי. כלומר, פחות או יותר, זה אומר שפחות או יותר אני מקבל את שחצי מהזריקות הם יהיו פנים וחצי מהזריקות הם גב. זה מה שנקרא חוק המספרים הגדולים. חשבתי להביא דוגמה אחת שקשורה ליום הכיפורים, היום ומחר בערב זה יום כיפור. יש תופעה מעניינת לגבי יום כיפור. אתם יודעים שכתוב בתורה שבזמן כאשר היה בית המקדש, אז הכהן הגדול היה עושה גורל, הגרלה, בין שני שעירים, וכתוב בתורה גורל אחד לשם וגורל אחד לעזאזל. היו שני שעירים, כן, שני כבשים, ושעיר אחד היו זורקים אותו לעזאזל, והשני לשם היו מקריבים קורבן בתוך בית המקדש. זה כתוב בתורה בספר ויקרא. ואיך היו בוחרים את שני השעירים שהיו דומים לחלוטין? פשוט היה, זה היה הגרלה, היה, זה מתואר בגמרא, שהיה קלפי כזאת עם שני פתקים. בתוך הקלפי היו שני פתקים, על פתק אחד היה כתוב לשם, על פתק אחד היה כתוב לעזאזל. הכהן הגדול היה מכניס את שתי ידיו בתוך הקלפי, והיה מוציא את שתי הקלפיות בתוך מוציא את שני הפתקים, סליחה, מוציא את שני הפתקים על פתק אחד, ושני הפתקים היה שם על הראשים, היה ממינו ומשמאלו היו שני שעירים, והיה שם ככה על הראשים, ככה ידע איזה שעיר לשם ואיזה שעיר לעזאזל. כך היה התהליך, וזה הדבר הזה מופיע במסכת יומא. ויש דבר מעניין, דבר מאוד מוזר, כתוב ככה, 40 שנה ששימש שמעון הצדיק היה גורל עולה מימין, מכאן ואילך פעמים עולה בימין, פעמים עולה בשמאל, ובהמשך 40 שנה קודם חורבן הבית לא היה גורל עולה בימין אלא משמאל. היה תופעה מעניינת, שמעון שהיה הכהן הגדול ובזמנו עם ישראל היה נחשב במדרגה מאוד גבוהה, אנשים התנהגו יפה, ומשום מה במשך 40 שנה שהוא שימש בכהונה גדולה, במקרה, כל פעם זה יצא בצד ימין. כלומר, הקורבן לשם יצא בצד ימין. כן, לא קשור לקונוטציה פוליטית, פשוט ימין זה היה סימן טוב, ימין השם עושה חיל כתוב, ולכן זה היה כאילו סימן טוב שעם ישראל הוא בסדר. אחרי מותו של שמעון הצדיק, בלגן, לא בלגן, אקראיות רגילה, אין פה משהו מיוחד, פעם ככה, פעם ככה, וכידוע ש-40 השנים האחרונות לפני חורבן הבית, עם ישראל היה, איך אומרים היום, על הפנים, ממש, ולא התנהג טוב, ואז כל פעם יצא בצד שמאל. כמובן שזה יכול להיות במקרה, זה אותו דבר שאם אני זורק מטבע, יכול לצאת ככה או ככה, 50% כל פעם, יש שני פתקים, הוא מוצא את שני הפתקים, פעם יכול לצאת מצד ימין, פעם מצד שמאל, זה מקרי לחלוטין, זה אקראי לחלוטין. אבל אם שואלים מה ההסתברות שכזה דבר קורה 40 פעמים ברציפות? זאת אומרת, מה ההסתברות שכאשר אני זורק מטבע, זה אותו דבר,
אני כאשר אני זורק מטבע, במשך 40 פעמים ברציפות יוצא אותו צד. אם זה קורה, אני אומר, המטבע הזה מזויף. יש פה טריק, ככה אומרים בדרך כלל. אבל למרות שזה יכול להיות, הסיכוי לזה הוא לא אפסי. הדבר הזה יכול להיות, זה בעצם 1 לחלק של 2 בחזקת 40, שיוצא תמיד אותו צד, וזה מספר די ארוך, זה אחד מתוך מספר בין 13 ספרות, שזה אחד לחלק לזה, זה מספר מאוד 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 קטן, אבל כמובן שהדבר הזה, הדבר הזה הוא אפשרי, יש לי רק 5 דקות אחר כך. אולי אחר כך, בסדר, אחר כך, בסדר, סליחה. אז אנחנו מקבלים מספר מאוד מאוד קטן, ובכל זאת מתוך זה שהמספר הזה קרה, אז החכמים למדו מה שלמדו, אפשר לקבל, לא אפשר לקבל. אבל זאת אומרת שמתוך זה, אחרי שזה קרה, אז הם קיבלו את הדבר הזה. דרך אגב, מאוד מעניין לחשב את התוחלת, כלומר את הממוצע. כמה פעמים אני צריך לזרוק את המטבע, כמה פעמים כדי שבממוצע, כדי שיצא לי מחוזת, זה נקרא מחוזת של 40 פעמים אותה תוצאה. כמה פעמים? או כמה פעמים אני צריך לעשות את הניסוי הזה בממוצע, זה תוחלת, תוחלת זה ממוצע, זה הערך המיוחל, מה שמייחלים, כן? אז יוצא שהתוחלת היא מספר מאוד מאוד גדול. אם אתם רוצים 40 פעמים ברציפות אותה תוצאה, למשל במטבע או בקלפיות האלה, כן? אז אם נניח עושים את הניסוי הזה, הכהן הגדול עושה את הניסוי הזה כל יום, נגיד שכל יום זה יום כיפור, כן? בתיאבון, כל יום זה יום כיפור. ונגיד שהוא עושה את זה 1,000 פעמים כל יום, אז בממוצע הוא יצטרך בערך 3 מיליון שנים כדי לקבל אותה תוצאה 40 פעמים ברציפות. אני עובר לדוגמה הבאה, פרדוקס המעטפות, זו דוגמה די ידועה ודי מעניינת. הם משחקים משחק שבו נותנים שתי מעטפות חתומות ומבקשים לבחור אחת מהמעטפות. ידוע שבאחת המעטפות יש סכום כסף כפול מאשר במעטפה השנייה. עכשיו אתה בוחר מעטפה, ואתה לא יודע מה יש בפנים, פותחים את המעטפה ורואים כסף, 1,000 שקל. ועכשיו שואלים אותך, האם אתה רוצה להחליף? אתה רואה את הכסף, הנה קיבלת 1,000 שקל, כן? עכשיו כדאי לך להחליף או לא כדאי להחליף? במעטפה השנייה, אולי יש פי שתיים, כלומר 2,000 שקל, אז זה יהיה רווח של 1,000 שקל מול המעטפה הראשונה, אבל יכול להיות גם כן שיש רק 500, אז האם כדאי להחליף או לא כדאי להחליף? אז מה הפתרון, לכאורה? הדרך שבה משתמשים כדי למדוד האם זה כדאי או לא כדאי להחליף, זה תוחלת. אז מה התוחלת? התוחלת הוא מאוד קל, הסיכויים זה חצי-חצי. או בסיכוי חצי אני מרוויח, המעטפה השנייה יש פי שתיים ולכן אני ארוויח עוד פעם A, אז זה חצי כפול A, או בהסתברות חצי אני אפסיד, כלומר מינוס, אני אפסיד בעצם כמה אני אפסיד? חצי A. ולכן מה יוצא? חשבון פשוט יוצא רבע A, הדבר הזה הוא חיובי. לכן תוחלת הרווח של ההחלפה היא חיובית ולכן יוצא שכדאי להחליף, יופי. אז אם אני מקבל 1,000 שקל, תדעו לכם, כדאי להחליף, יפה מאוד. אבל זה קצת מוזר, כי זה נכון בשביל כל מספר, לא רק בשביל 1,000 שקל. ולכן אפילו לא צריך לפתוח את המעטפה. כי לא חשוב מה הערך, בשביל מה לפתוח. מה שלא יהיה, הוכחתי לכם, לפי חשבון התוחלת, שזה כדאי, שתמיד כדאי להחליף את המעטפה. ולכן כדאי להחליף, אחרי שהחלפתי, כדאי להחליף שוב, כן? ולכן עד אין סוף, כל הזמן נחליף, נחליף, נחליף. זה לא הגיוני. הדבר הזה הוא קצת פרדוקסלי. מה הרמאות פה? אני אסביר בקלות בלי לקרוא. הפירוש הוא שההתפלגות היא לא התפלגות אחידה. לא יכול להיות התפלגות אחידה על אין סוף מספרים. למשל, בטח לא יכול להיות שמיליארד בריבוע שקלים יופיע באחת המעטפות. חייב להיות סופי, חייב להיות התפלגות מסוימת. ברגע שיש התפלגות, אז עושים את החשבון לא על חצי-חצי, אלא בהתאם להתפלגות.
לכן, אם למשל הסכום הוא קטן מאוד במעטפה, יחסית, זאת אומרת שכדאי להחליף. אם הסכום הוא מאוד גדול, לא כדאי להחליף. זה אומר שלא קיימת התפלגות אחידה באינסוף מספרים. ולכן, בבעיה כזאת, הפתרון הוא לדעת מה ההתפלגות ולפי זה לעבוד. אני אסיים, אני חושב, בדוגמה של אי-טרנזיטיביות ההסתברות. נגיד שלושה אנשים משחקים בקוביות. מי שמקבל המספר הגבוה מנצח. אז חוק הטרנזיטיביות אומר שאם א' מנצח את ב' וב' מנצח את ג', אז בוודאי שא' מנצח את ג', נכון? אם א' יותר גדול מב' וב' יותר גדול מג', אז א' יותר גדול מג', כן? אבל זה לא נכון. לפעמים יש משחקים שבהם החוק הזה לא נכון. והנה דוגמה, הנה דוגמה. בואי נניח שלוש קוביות. בקוביה אחת יש 9-9-4-4-2-2, קוביה שנייה 8-8-6-6-1-1, קוביה שלישית 7-7-5-5-3-3. בקלות אפשר לראות ש-A מנצח את B. אמנם זה לא בטוח, אבל יש לו יותר סיכויים. אני משאיר לכם את זה כתרגיל בית, לבדוק את הסיכוי ש-A מנצח את B, הוא יותר גדול מחצי, הוא 5-9, זה הסיכוי ש-A מנצח את B. ובאותו אופן, די ברור ש-B מנצח את C. אתם רואים, רוב המספרים של B הם יותר גדולים מהמספרים של C, אז גם כן בהסתברות יותר גדולה מחצי. ובאותו אופן, גם C, כן, גם כן, הוא מנצח את A. וזה סתירה. לכאורה זה סתירה, סתירה לחוק הטרנזיטיביות, והתשובה היא שחוק הטרנזיטיביות הוא נכון כאשר מדובר על דברים בטוחים, אבל ברגע שעוברים לתורת ההסתברות, חוק הטרנזיטיביות כבר אינו נכון וכבר לא מתקיים. כן, אז יוצא, בכל אופן יוצא כזה דבר שאם יש שני אנשים שמשחקים עם הקוביות האלה, אז בעצם לא כדאי להיות, לבחור ראשון את הקובייה, כי לא חשוב איזה קובייה אתה תבחר, השני יכול למצוא קובייה טובה יותר. לכן זה משחק כזה שלא כדאי להיות הראשון שבוחר. טוב, אז אני חושב שעברתי את הזמן, אז לצערי אני צריך להפסיק. תודה רבה לכם וגמר חתימה טובה.